המדינה צריכה להתערב, בטוח, שבאמת אנחנו צריכים לשנות כיוון. אני חושב שאתם, בלקיחת האחריות, יכולים לעשות את שינוי הכיוון. בסוף הצפון צריך לקבל תפנית. אם הממשלה שלנו והעומד בראשה היו משקיעים את הזמן שהם שמו על התאגיד בצפון, זו הייתה התשובה. ועידה כזאת חשובה כבר כמה שנים. והתפקיד של כולנו, של כל מי שיושב כאן וגם האחרים שלא נמצאים, זה להפוך את זה לבר קיימא. אם אנחנו לא נדע להפוך את זה למציאות, ועכשיו המשימה האמיתית זה לקיים את זה. משתמשת בגליל וסורקת! שעה 5:30 בערב, יום שני, אין לי רופא זמין. רק שיראה אותו. לאן שלחו אותי? לנצרת. זה שעה ורבע נסיעה. ועד היום כשדיברו על הערים בצפון, דיברו עליהם במשמעות של פריפריה, במובן השלילי של המילה. אם רוצים לפתח את הצפון, זה להביא פרויקטים ענקיים בסדר גודל, לפחות כמו שעשינו ועושים בנגב. צעקנו הרבה, דיברנו הרבה, ואנחנו עדים שנשמע קולנו, ואנחנו לא נכנע, אנחנו נמשיך להשמיע את קולנו עד שהתקציב יעבור, עד שהתוכנית הלאומית לפיתוח הגליל תתקיים.